נציב יום לעילוי נשמת משולם בן שמעה, תהא נפשו צרורה בצרור החיים, אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום, חלק ב'. הרב לייב חסמן, זכר צדיק לברכה, למד יסוד נפלא מההנהגה של אסתר בעת הצרה של עמה בגזרת המן. כשיש סכנה קרובה, אז נתפסים לראות איך לפתור את זה מבחינה גשמית, ושוכחים את העיקר שהוא התפילה. והגם שלא מזניחים לגמרי את עניין התפילה, אך את העיקר שבתפילה שוכחים, וזה נעשה כדבר תפל. כשנודע לאסתר על הגזירה, ביקשה לשאול את מרדכי, מה זה ועל מה זה? ופרשו חכמים זיכרונם לברכה, במגילת תוז, לא, טו. שמא עברו ישראל על חמישה חומשי תורה, שכתוב מזה ומזה הם כתובים. אז היא שאלה את מרדכי, מה זה ועל מה זה? האם הם עברו על חמישה חומשי תורה? הרב לייב חסמן, זכר צדיק ברכה, מצייר את הדברים כך. אם חלילה באה צרה על ישראל בדמות גזרה רעה מאת מלכי אומות העולם או מהנוחבה, מתאספים ראשי העם והמנהיגים לטקס עצה או לבטל גזרה או לעמוד כנגדה. מובן שבראשית הדברים מבקשים לדעת את כל הפרטים, מי הזומם העיקרי, מה כוחו, מה הפעולות הנצרכות כנגדו, ומקימים קבינט רחב וקבינט קטן וכל מיני דברים כאלה. בימינו עושים מזה קואליציה, ממשלה מורחבת, קבינט מורחב, כל מיני שמות, מטבחון היה פעם, כל מיני שמות. ואחרי שמשלימים איזה תוכנית פעולה, אם יש שם יראי השם, אז הם בטח ידפקו על השולחן בסוף הקבינט ויגידו, רבוי צי, מה עם התפילה? אתם שמעתם שגפני וגולדקנוף ושם, מי עוד יש שם, כל מיני פורוש וכאלה, שדפקו, אמרו, ביבי, מה עם התפילה? וכמובן שבשביל להצליח צריך סייעתא דשמיא, וצריך לגזור תענית, תענית בתפילה. יוצאים למלחמה, תמיד היו גוזרים תענית במלחמה, ופה במקום תענית אוכלים בורקס. וכאן רואים בדיוק ההפך, כאן אצל אסתר. דבר ראשון היא שאלה, שמה כפרו ישראל בתורה? קודם כל, הרי כל בעיה גשמית תחילתה בבעיה רוחנית. אם ישראל הולכים בדרכי השם, אין שום סיבה בעולם שיעמדו עליהם אויבים. כל האויבים זה מטה, זעם, זה להלקות את ישראל, אשור שבט אפי. אז היא שואלת שאלה ראשונה, שמה כפרו ישראל בתורה? מה עונה לה מרדכי?
אומר לה, בן בנו של קרה הוא בא עליהם. זאת אומרת, בן בנו של קרה הוא. מי זה קרה הוא? זה עמלק. עמלק אשר קרחה בדרך. אז זה בן בנו, זה המן הרשע. ורק אחר כך, בעת פצ'גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו. אז זאת אומרת, מישהו שתדלן אמיתי, מקורב למלכו של עולם, כך הוא נראה במעשיו. דבר ראשון, הוא יודע שצריכים להשתדל למעלה, ועל זה צריכים בקשות ותחינות. ובהכרח יש לדעת קודם מה זה ועל מה זה, מפני שאין הערות ממית אלא חטא ממית. גם אם נשלח ערוד, נחש, הוא לא יכול להמית, אלא אם כן קדם חטא. ולא ערוד ממית, אלא חטא ממית. לא נוחבה הורגים, אלא חטאים הורגים. וכאן הוא עיקר תיקוס עצתם, לתקן קודם כל את החטא, לדעת על מה ומה. ואמרנו, שזה היה בגלל השמאל מה שעשו, בראש השנה, ביום כיפור, וחללו את השם, בדווקא דרך בית המשפט, ובלי בית המשפט, ובהפגנות, ובתי כנסת, עם בגדי ים, וכו'. ורק אחר כך הולכים גם לעשות פעולות ששייכות לבשר ודם. אבל בצהל זה לא הולך ככה, אם אתה מזכיר את השם קודם, מפטרים אותך, קוראים לך וינטר, תעוף מפה, מה אתה נותן פקודת יום עם מזמורי תהילים וביטחון בשם? מה זה? זה צבא הגנה לישראל. מי מגן על ישראל? הצבא, צבא העם, לא הקדוש ברוך הוא. לא פונים אליו, לא גוזרים תענית, שום דבר. אבל אסתר מה מבקשת? וצומו עליי. בשביל להעביר גזרות צריך לעשות תשובה ולצום, ורק אחר כך אני אבוא אל המלך, רק אחרי זה אני אכנס לאחשוורוש. אבל אם לא עשינו את כל הקדימונים האלה שהם האמיתיים, שהם המועילים, אז אין טעם להיכנס למלך, כי הגזרה לא תתבטל. כי אם לא תיקנו את שורש הבעיה, אז על מה בעצם המלך יסכים? הרי הגזרה באה בשביל שיחזרו בתשובה ויתקנו את שורש החטא. ואז שאלו את רבי שמעון בר יוחאי התלמידים, על מה היה החטא? על מה שאכלו בשושן? בסעודה? אז הוא אמר להם, זה גם על שהשתחוו לפסל של נבוכדנצר. זאת אומרת, היה סיבה למה באה הגזרה. גזרה לא באה סתם, היא באה עם שורש רוחני. אז הוא אומר פה רב לייב חסמן, אוי אוי, כמה רחוקים אנחנו מגדולי ישראל לדורותיהם. אסתר ומרדכי ידעו איך מטפלים בבעיות. צריך לאתר את שורש הבעיה. אם יודעים לטפל בשורש, ממילא אין בעיה. כשאדם מוצא את עצמו בתוך צרה, דבר ראשון הוא חושב, מה קרה כאן? מה קרה כאן? אוי, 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 אוי. אדם נופל, אז דבר ראשון הוא מביט אחורה לראות מה הכשיל אותו, למה הוא נפל, זה בננה או אבן, מה היה שם? במקום להביט, מה הסיבה שגרמה שאתה טיפול בכלל? למה אתה צריך להתקל? עברו פה ליד הבננה או ליד הזה אלפים ולא נפלו. למה אתה דווקא נופל? סתם? מקרה? אין מקרה. אלא הפילו אותך מהשמיים, ואתה צריך לבדוק למה הפילו אותך מהשמיים. רבי חיים טודרוס הרשלר, זכר צדיק ברכה, מהדמויות הבולטות של שכונת שערי חסד,
התעקש גם לעת זקנותו, למרות שהיה חולה בחולי כבד, לעמוד בתפילת 18. בני המשפחה הפצירו בו שזה מסוכן עבורו ועלול ליפול. לא ויתר, הוא רוצה לעמוד בתפילת 18. פעם אחת מעד בתפילה, ובני המשפחה חשבו לנצל זאת ואמרו לו, אתה רואה שצדקנו? אתה חלש, לכן נפלת. מעתה אסור לך לעמוד בתפילה. מה ענה להם? אמשיך לעמוד. אתם יודעים למה נפלתי? כל יום אני מתפלל תפילה, קודם התפילה, שאני אוכל להתפלל היטב ושאני לא אפול. והפעם, כיוון שלא היה לי כלי נקי, אז לא נטלתי את הידיים ולא יכולתי להתפלל תפילה זו. לכן נפלתי. רואים איך מסתכלים בעלי יראה אמיתיים על כל מקרה ואירוע, והם יודעים שיש לו שורש רוחני. לא מחליקים סתם, לא נופלים סתם. הגאון רבי אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה, פעם הגיע לישיבת קמיניץ, במדרגות מעד ונפל, ונשאר לשבת על המדרגות. ניגשו אליו לעזור לו, אולי הוא לא חש בטוב. אמר להם, הכל בסדר, אני לא כמה מדרגות, משום שאני יושב לחשוב מה גרם לי ליפול. למה נפלתי? ההחלקה זה התוצאה, אבל מה הסיבה? אם נפלתי, מן השמיים מאותתים לי, ואני צריך להבין על מה נפלתי. ככה צריך להתבונן על כל דבר ודבר. עד כמה תלוי השפע בתפילות? רבי משה לייב ססוב, זכר צדיק וברכה, מסביר את נוסח התפילה, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך ואמת. למה צריך להתפלל על זה? ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. מי שבוטח בשם באמת, ודאי שהקדוש ברוך הוא ישלם לו שכרו. יש ספק בזה? אם אדם בוטח, צריך להתפלל על זה? שהקדוש ברוך הוא ישלם שכר למי שבוטח בו באמת? למה צריך להתפלל על זה? אלא באור ומן השמיים לא נותנים דבר, רק אחרי שמלמטה מתעוררים על ידי תפילה. וצדיקים שהם בוטחים כל כך בקדוש ברוך הוא, הם לא מתפללים על כך. הם כל כך בוטחים בשם שהם לא מתפללים על זה, שהשם ייתן להם שכר על הביטחון בשם. אבל הם עלולים לא לקבל, שהרי אין דבר המתקבל בעולם ללא תפילה. לכן מוטל עליהם לבקש עליהם, ותן שכר טוב, מבקשים בעבורם, לא הם, אלא אנחנו מבקשים בעבורם. ותן שכר טוב למי? לבוטחים בשמך באמת. משל למה זה דומה? אמא הפקידה את התינוק שלה ביד השמרטפית. התינוק בוכה מרעב. נוטל את השמרטפית את הבקבוק.
ובניחה בפיו. התינוק מוצץ ושומע את הבקבוק ובוכה עוד יותר. היא מנסה להבין על מה יצא קצפו, והיא לא מבינה, אז היא פרצה גם היא בבכי, כי התינוק לא מפסיק לבכות והיא לא מצליחה להתגבר על זה. אחרי שעות חוזרת האמא הביתה, מוצאת את שניהם בוכים, מביטה בבקבוק ומבחינה שהפטמה אטומה והיא לא מנוקבת, מיד חוררה חור קטן, הכניסה לפה של התינוק והסתרר שקט. הוא גמע את כל המנה, נרדם, ישן שנת ישרים. וליהודים, ליהודים הייתה אורה. הנמשל פשוט. השפע מוכן למעלה לכל אדם ברוב טובה. אבל אדם צריך לנקוב חור שדרכו יריקו אליו את השפע. איך עושים את הנקב את החור? על ידי התפילה. על פי זה מסביר הרבי מבובוב מדוע המן שהוכן לישראל כבר מששת ימי בראשית לא ירד עד שלא התלוננו וביקשו מזון בלב נשבר, כי צריך קודם כל להתפלל. גם הגשמים לא ירדו עד שהאדם הראשון התפלל עליהם. מי יודע כמה ישועות מוכנות לנו היום ובכל יום, ואנחנו פשוט לא מושכים אותן. מוכנות, יכול להיות שעשרות שנים כבר מוכן לנו איזה דבר ולא ביקשנו, אז לא נקבל. צריך להתפלל על כל דבר, ואם מתפללים יורד גשם של טובות. הכל יודוך והכל ישבחוך, להכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. שיהיה לכם שבוע טוב. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא.